אחר צהריים טובים לכולם. אנחנו שמחים וגאים לארח את מנכ״ל גוגל ישראל, מאיר ברנד. מאיר ואני מכירים כבר כמה שנים טובות, וזו הזדמנות נהדרת לשוחח איתו. המהפכה שגוגל עשתה בחיים שלנו, בשנים האחרונות, רבים מכנים אותה המהפכה הטכנולוגית. עכשיו, אני מכיר את הביטוי מהפכה בהקשרים מדיניים. אנחנו מכירים את המהפכה הצרפתית, מכירים את המהפכה הרוסית, גם המהפכה התעשייתית שכביכול היא מהפכה טכנולוגית-כלכלית, היא בעצם מהפכה ששינתה את החיים המדיניים שלנו. בעקבות המהפכה התעשייתית צמח עושר שהוא מנותק מהקרקע, מנותק מהמלכים, ולכן נולדה הדמוקרטיה. אז גם המהפכה התעשייתית היא בעצם מהפכה מדינית. האם המהפכה הטכנולוגית היא גם מהפכה מדינית? האם אתם רואים במדינות שבהם אתם פועלים שינוי פוליטי שמבשר מהפכה או שינוי דרמטי ביחסים שבין האזרח לשלטון? טוב, דבר ראשון, כיף להיות פה. אז אחר הצהריים טובים לכולם. אני תמיד מאוד מאוד נהנה כשמזמינים אותי לבקר במוסדות אקדמיים ואוניברסיטאיים. זה מעלה לי נוסטלגיה, ותדעו לכם שאני מקנה בכם, כי אין דבר יותר כיף מללמוד, ולכן זה תמיד גם כיף לחזור לזה ולהיזכר בזה. אז אני מאוד שמח להיות פה, ועל ההזדמנות לדבר איתכם. אני חושב שהשאלה שלך היא שאלה מצוינת, כי באמת הצורה שאני מסתכל על מהפכת הטכנולוגיה, זה באמת כמו מהפכה התעשייתית. זה מהפכת המידע, ואני חושב שאם מסתכלים על האינטרנט ב-20 שנה האחרונות, אתה שואל האם יש לזה גם השפעה על התחום של פוליטיקה או מדינאות, ואני חושב שלמעשה העולם הזה נוגע בהכל. זאת אומרת, קחו שנייה 20 שנה אחורה, תדמיינו אותנו כשהאינטרנט עוד היה בחיתוליו, זה היה עוד בחיים שלנו, כן? זה בסך הכל 20 שנה אחורה, אני מניח גם בחייכם. ותראו איך הדבר הזה נכנס ליותר ויותר תחומים בחיים שלנו. זה התחיל ממה שאתה דיברת עליו כשינוי או מהפכה בעולם המידע והנגישות של מידע, שמי כמה אנשים בעלי עמדה וכוח או שררה שהיה להם נגישות למידע, בצורה חסרת פרופורציות ביחס לכל העולם. פתאום אנחנו רואים שאנחנו מתקרבים לעולם שבו הנקישות למידע זה קומודיטי, לכולם יש את זה. בלי קשר לפערים סוציו-אקונומיים. כולם, העולם מתקדם לכיוון הזה. אחרי זה הפך למהפכה בעולם התקשורת. אתם זוכרים שרק לפני כמה שנים היינו צריכים בשביל להתקשר לחול, יושבים כל המשפחה וסופרים את הדקות היקרות, כי כל דקה של שיחה עם חול עולה 4 או 5 שקלים, ואנחנו היום בעולם שהתקשורת, שוב, היא חינמית. אתם נכנסים היום לסקייפ או לג'י צ'אט או whatever that is, ואתם פשוט מדברים בחינם עם אנשים מכל העולם, אוקיי? אז התקשורת יורדת לאפס. Distribution ו-e-commerce, אוקיי? עם חברות כמו אמזון או אי-ביי, כל הרעיון הזה של הלונג טייל, שפתאום הכל נגיש לנו, והכל במחירים הרבה יותר נמוכים. ואז אנחנו עוברים לעולם המהפכה, אם אתה רוצה, המהפכה השלישית של המהפכת המידע, של הרשתות החברתיות, שבה ה-switching cost או העלות לשיתוף יורדת לאפס. וכל בן אדם מקבל במה להתפרסם בכל העולם, בין אם הוא מעלה וידאו על יוטיוב, או בין אם הוא פותח דף בפייסבוק, והדברים האלה משנים את העולם. ומשנים גם כפי שראינו במה, אני חושב שראינו עכשיו, רק לאחרונה, את המהפכות השונות בעולם הערבי, שאני חושב שנותנים יותר מדי קרדיט, אני חייב להגיד, לטכנולוגיה במהפכות האלה, כי בסוף המהפכות האלה הפוליטיות הן מהפכות שמי שמוביל אותן הם בני אדם, וצריך לזכור, הם באמת בחזית, אבל אין ספק שהטכנולוגיה פשטה את היכולת להתארגן ולהעביר מסרים ולתקשר ולסחוף את ההמונים, אבל בסוף צריך לעשות את העבודה, זה הבן אדם. ולכן כשאתה אומר, האם זה גם משנה את הדרך בה ממשלות פועלות, ואיך האינטראקציה בין אזרחים וממשלות, בוודאי, זה פשוט נכנס לכל תחום בחיים שלנו. ואני טוען שהיום אנחנו עוד עושים את הדיסטינקשן, את ההפרדה,
בין מה בתחומים השונים ובעולם הדיגיטלי ומה בעולם הפיזי. אני חושב שעוד מעט אנחנו לא נעשה את ההפרדה הזאת. כי החיים הדיגיטליים יהיו שזורים בעולם הפיזי שכבר לא נדע להבדיל ביניהם. אם אני אשים עכשיו את הגוגל גלאסס ואני אצא החוצה לפארק, ודרך הגוגל גלאסס יגיד לי בדיוק מה הטמפרטורה שנמצאת עכשיו בפארק, או מה דופק הלב שלי, אז זה חוויה פיזית או חוויה אונליינית? אני לא יודע, אוקיי? זה כבר כל כך מחובר, אתה לא יודע. היום האינטראקציה החברתית שלך, מה, בגלל שאתה מדבר עם חבר בפייסבוק, זה אינטראקציה אונליינית? אומרים לי ששולחים היום יותר פרחים וירטואליים מאשר פרחים אמיתיים בעולם הפיזי. מה זה אומר? זאת אומרת, זה אומר שזה באמת חוויה אונליינית? יש לזה משמעות שונה? כשאני נותן פרח בעולם הדיגיטלי והפיזי, יכול להיות שיש כאלה יגידו, כן, יש לזה משמעות. אולי המשמעות היא אותו דבר ורק המדיום הוא שונה. אז אין ספק שכל תחום בחיים שלנו, תדמיינו איך הוא היה לפני 20 שנה והיום, ואם תיקחו עוד 20 שנה, התחומים האלה יהיו כולם דיגיטליים, אוקיי? גם בעולם הפיזי אנחנו נחווה דברים דיגיטליים.